למפכ"ל יש בעיה גדולה מאוד, כי עוד מעט התפרסם החלטה מח"ש בעניין אלחירן, ועוד מעט בסוף הוא יצטרך לענות לבג"ץ בעניין רוני ריטמן, מה הוא מתכוון לעשות אחרי שבג"ץ ממש גער בו וחלק על שיקול הדעת שלו. אז המפכ"ל מנסה קודם כל, נדמה לי, למצב את עצמו כראש בראשון ללוחמים בשחיתות, והוא חושב גם שהתקשורת תיתן לו איזשהו, תאתרג אותו. טוב, כאילו... אני עמום. אתה עמום? למה אתה עמום? חצי שנה אנחנו אומרים את זה. כי עדיין, יש הבדל שאנחנו אומרים זה בפרינג' לבין שכתב בערוץ 2 חושף את הדיל. הדיל שחורב הציע למפכ"ל מהרגע הראשון, אני רוצה להזכיר לצופים שלנו, עד שחורב הגיע, כל שבוע היו כתבות נגד המפכ"ל. ואז חורב מגיע, ומאז המפכ"ל מציע באמצעות שליחיו את ראשו של נתניהו, ומאז אין ביקורת נגד מפכ"ל המשטרה. והנה גיא פלג אומר את זה יפה. כל הכבוד, גיא, שפו. פליישמן. שמע, גיא אמר הכל, אני רק חושב, אני רוצה לעודד את אלה שהם כן בעד נתניהו. ברגע שמתחיל לצוף הדברים האלה, אתה כאילו יודע שהעיתונאים כבר מתחילים להריח לאן הדבר הזה הולך. אני לא חושב שהדבר הזה היה נאמר לפני שבועיים שלושה. מה, אתה מבין ש... לא, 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 בוא. זה הערכה שלי. זה אני. לא יודע, גיא פלג היום ראיתי אייטם קטר שלו שבו הוא אמר מה קורה לעדים בסיפור של ביטן, כמה זמן הם הלכו לבית סוהר, איך זה נסגר מול הפרקליטות, ומה זה יעשה על ביטן. אני לא יודע, בוא נחכה נראה, אני לא... לא, אבל לגבי התזה. תשמע, התזה פה נאמרת כבר הרבה זמן. אתה רואה, אתה רואה מול העיניים שהוא הפך מסתנו לאהוב? כן, בסדר, כן. עירית. על מי אני בוכיה? על מי את בוכיה? על הטמטום שלי אני בוכיה. אני ישבתי פה עם חבר'ה מאז... מונה רוני אלשיך למפכ"ל מחוץ למשטרה, כי המשטרה הייתה במצב כל כך חולה ורקוב, שהיה צריך להביא מישהו מבחוץ. אני אמרתי לו טוב. כי אי אפשר לסמוך על אף אחד מהניצבים הקיימים שם. ואז הביאו את המתנחל, כאילו מגבעת שמואל, אוקיי, אבל לתל אביבים וכזה, זה נחשב התנחלות. גם דוס וגם תימני. ואנחנו ישבנו פה והגענו על המפכ"ל החדש, מפני ההתקפות של השמאל, וכשהוא אמר שהמשטרה לא תדליף, שזה היה הטיקט שעליו הוא רץ, ואנחנו הגענו בחרות נפש... ולא תמליץ, והוא אמר שהיא לא תמליץ. סירב לדבר עם עיתונאים! ותראו, תראו איך הוא נפגע כתבנו! בוא נו, הוא נפגש יותר עם עיתונאים, שאני נפגש עם עיתונאים. אני לא רוצה להיפגש ככה עיתונאים. כתבים פוליטיים, תשימו לב. הדבר הראשון, זה לא מה שמפחיד אותי. מה שמפחיד אותי זה שתקשורת לא מדווחת על הדבר האמיתי. מה שדן אבי יצחק התייחס אליו השבוע, בעקבות זה. אז העובדה שקצין בכיר במשטרת ישראל, בחקירה במח"ש, מעז לומר שראש הממשלה תפר אותו. עכשיו, זה בעיניי... וחוקר את ראש הממשלה. שחוקר עכשיו את ראש הממשלה. זה בעיניי שערורייה. זה בושה לכתבי המשטרה. שורת המקהלה, שאתם לא באים ואומרים, יש פה ניגוד עניינים משווע. היה צריך להביא, חבל שלא הביאו את זה פה גם כן, את הרעיון לא היה לי זמן. אגב, הרעיון עם דן אבי יצחק, מה הוא אומר על הדבר הזה? דן אבי יצחק אמר עוד מה.